טוב, ניב מנסה לעלות עוד פעם עלייה שאני עליתי. וגם אריה עלה. ניב, זו עוד עלייה קלה. זו עוד עלייה קלה. מנסה ומנסה ומנסה. איך הוא קרא לזה? שם מפלצת! כמעט! וואלה, הוא גם לא נע, הוא גם 3 על 4, ניב, זה היה קרוב. היה כמעט. בואו נראה מה יהיה עכשיו. מזל טוב! תראו כמה עשן עולה לו מהאוטו. כמה עשן עולה פה מהאוטו, אני לא מבין מה זה. קלאץ' חדש, זה בסדר. ניב, מה יש לך להגיד? עליתי? רק אחורה? רד! כן? רד!